Junior. Uno, dos, tres, cuatro. יפות גורים, זה יהיה פסטיבל ריקודים נהדר! ביי לעמוס, בואו נרקוד! ג'וניה וג'וליוס, הגיע הזמן להתאמן על ריקוד הפלמנקו המפואר שלנו. פנטסטיקו! משפחה טובה בטוח תנצח בתחרות הפלמנקו. בואו לשתות מיץ פפאיה, חברים. הרבה שותים ביום חמים. תקשיבו, מישהו מגיע. וויני ווינינגטון? אני מופתעת לראות אותך פה. כן, אני רגילה לג'ונגלים טובים בהרבה. הג'ונגל הזה יותר מדי ירוק ויותר מדי חם. מישהו חייב לעשות משהו בקשר למיזוג האוויר כאן. תכירי את האלופה שלי, פלורה. היא באה כדי לזכות בתחרות הפלמנקו. וויני, אני חוששת שקצת התבלבלת. זו תחרות פלמנקו. פלמנקו זה ריקוד, ופלמינגו זה ציפור. אני יודעת. פלמנקו זה בספרדית, נו, אל פלמינגו. Es verdad, זה נכון. וכמובן לא נשכח את העובדה שהציפור שלי פלורה במקרה רקדנית מעולה. אני מקווה שלא אכפת לך אם אבדוק את חוקי התחרות. או לא, משהו לא בסדר עם פלורה. הנוצות שלה נושרות. זה בסדר, היא רק משירה. זה מה שציפורים עושות לפני שהן מגדלות נוצות חדשות. קדימה, פלורה. תראי להם האומנית חיה אמיתית יודעת לעשות. או, בטח לא מתחשק לה לרקוד. נו, ברור שלא. לא בלי הכובע שלה, אביא אותו. אני לא חושב שהכובע של פלורה יעזור. פלמינגוים רוקדים ריקוד מיוחד, אבל רק שהם עם פלמינגוים אחרים. קדימה גורים, בואו נסיים לארגן את הפסטיבל. כדאי שנעודד את פלורה. ונמצא בשבילה עוד פלמינגוים לרקוד איתם. ראשת העיר, אפשר? כן, בסדר ילדים. יש לי רק עוד כמה חוקים לבדוק. אבא, אפשר לחפש לחברה שלנו מישהו לרקוד איתו? כן, אבל אל תלכו רחוק מדי. בסדר. בואי איתנו, פלורה. נמצא לך פלמינגוים לרקוד איתם. אולי תעקוב אחרינו אם נעמיד פנים שאנחנו פלמינגוים. אונק, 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 אונק. אני לא רואה שום פלמינגויים. גם אני לא, אבל אסור ללכת רחוק מדי. אז נלך רק עד הפרחים האלה שם. גם כאן אין פלמינגויים. טוב, לא נלך רחוק מדי, רק עד העץ הזה ששם. קופים! ג'וליוס, עצור! אבא אמר לא ללכת רחוק מדי. מצאתי את החוק שאומר מי יכול להשתתף בתחרות הפלמנקו, וזה כולם. זה אומר שפלורה יכולה להתחרות. היא כולם, לא ככה? מצאתי את הכובע של פלורה! אז איפה הציפור היפהפייה שלי? ואיפה התאומים? או, ג'וליה! ג'וליוס! ג'וליה? ג'וליוס? פלורה! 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 איך ראשת העיר ותרנגוליטה הגיעו לשם? נחש הביל את מיינארד, ואנחנו סוג של בים בום טרח נתקלנו בראשת העיר והפלנו אותה לתוך הבור הזה. אתן לא צריכות לדאוג בגלל החמוד הזה. הוא נחש בירית, לגמרי בלתי מזיק. הבור הזה באמת די עמוק, ריידר. אני אעזור לך לרדת, מרשל. ריטמה! אין זכר לראשת העיר, ריידר. פשוט תמשיך לחפש, אבל תיזהר. יש כל כך הרבה חורים על רצפת הבור. היא הייתה עלולה ליפול לכל אחד מהם. ראשת העיר טובה, תרנגוליטה. שמעתי אותה. אבל יש יותר מדי הד, ואני לא יודע מאיפה הכל מגיע. חייבת להיות דרך לחזור למעלה. אל תדאגי, תרנגולית האמיצה. אנחנו נמצא מכאן. לא כאן. החריץ הזה יותר מדי צר, ואפילו את לא תעברי בו, תרנגוליתי. מה זה היה? הרוח ממש מתחזקת. ריידר, אני חושבת שראיתי אור שמגיע מתוך ההר. מרשה, תגיד לראשת העיר לסובב שוב את הפנס שלה. ראשת העיר טובה? תסובבי שוב את הפנס. סיבוב? זה מצחיק, אבל... אני בלי ספק רואה אור, ריידר. זאת בטח ראשת העיר. את יכולה להגיע אליה משם? יש רק צצוק קטן וחריץ בסלע, אבל הוא צר מדי בשביל קורה. זה בסדר, יש לי רעיון. ששש.
מרשל, אתה דובר נחשית? אני יכול לנסות. רף! רף! הנחש אמר שקוראים לו לופ. בגלל שככה הוא אוהב לזחול. תשאל אותו אם הוא יכול לעזור לנו. הוא אמר שהוא לא התכוון להפחיד אף אחד ושישמח לעזור לנו. עבודה טובה, מרשל. לופ, אנחנו ממנים אותך לחבר כבוד ביחידת החילוץ, כדי שתעזור לנו. אתה קטן מספיק בשביל להיכנס לחריץ בצד של ההר ולמצוא את ראשת העיר. והטאג של לופ יראה לנו את המיקום המדויק ויוביל אותנו ישר אליה. רעיון נהדר, ריידר. בוא תעלה, מרשל. אני אקח אותך לשם. יאהה! וואו, גורים, תודה שהוצאתם את כל קופסאות החטיפים הריקות האלה. טוב, צריך לעשות מקום למשלוח הגדול הבא. נכון, בטן? וואו, הבטן שלך מדברת איתך? או, כן, במיוחד כשהיא רעבה. מה אמרת, בטן? מישהו מגיע? יוהו, חטיפי גורים טריים! וואו, איך הבטן שלך יודעת? זאת הייתה תחושת בטן. שלום, אלכס. אני לא ציפיתי שאתה תמסור את חטיפי הגורים. סבא שלי מאוד עסוק היום, אז אני עוזר לו. תפתחו פה גדול, תעצמו את העיניים, ותוכלו לקבל הפתעה גדולה. כפית? זאת באמת הייתה הפתעה. רגע, אם קיבלתם כפיות, אז מי קיבל את חטיפי הגורים? מצטער על זה. אני בטוח שיש לי כפיות כאן איפשהו. הם אצלי, סבא. תודה, אלכס. אני הולך לשטוף אותן. שלום, גברת וינגנאט. אפשר לעזור לך? אני מקווה מאוד, אלכס. אנחנו יוצאים לטיול, ואני צריכה מישהו שישמור על היענים שלי בזמן שלא נהיה. יענים גדול. אני בטוח שנוכל לעשות את זה. רק תני לי לשאול את סבא שלי. סבא, סבא, גברת וינגנאט צריכה את העזרה שלנו. אני טיפ-טיפה עסוק הרגע, אלכס, אבל זה תמיד טוב לעזור לאחרים. אני חושב שזה היה כן, גברת וינגנאט. פשוט נפלא. שמירה מענה על היענים. שמירה על יענים? לא, רגע, אני לא יכול לשמור על יענים. אני עסוק מדי. זה בסדר, סבא. היענים עוזרות לך. רואה? קדימה, אפרוחים קטנים. אני רוצה להראות לכם את בית העץ שלי. אולי זה יעבוד בסופו של דבר. או, אוליביה, תוכלי לקחת כפית. אני כבר חוזר לקחת את ההזמנה שלכם. היי, לאן הם הולכים? היי, לאן אתם הולכים? עצירו! איי, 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 זה נשר. הוא בטח חושב שוויני היא ציפור יריבה. תעוף מכאן! אני אציל אותך. כבלים! עזוב את סניוריטה, וויני, בשקט! אני מהיר מדי בשבילך. הצילו אותי מהר יותר, יללנים. לפלורה ולי יש תחרות לזכות בה. ריידר, אני אנסה להוביל את הנשר הרחק מטראקר. וואו, לזה אני קוראת עזרה גדולה. ריידר לצ'ייס, חילצנו את וויני עם קצת עזרה גדולה. ואנחנו מצאנו את הפלמינגוים. איזה ריקוד יפה. בואי נזמין אותם לפסטיבל כדי שכולם יראו אותו. אני יודע מי יכול לעזור לנו. ראפ, מגפון. נו, קדימה, מרשל, אני אחבר אותך למגפון שלי. הונג הונג, פלמינגוים, לכו אחרי צ'ייס לפסטיבל. הונג הונג הונג. ואחרי
עכשיו לאורחים המיוחדים שלנו, פלורה והפלמינגואים! מוצ'ס גראסיאס, יחידת החילוץ, על שמצאתם את התאומים ואת פלורה. לא דבר, בכל פעם שהרקדנים שלך הסתבכו, רק הונק, הונק, קירו. הודות לכם, מאבטחי הזנבות, פלורה נטשה אותי והצטרפה ללהקה. וככה נשארתי לבדי, בלי מתחרה לתחרות הפלמנקו. היי, מצאתי עוד קוף אחד. קדימה, הרי הגדול. הזוכה בתחרות הוא הרי הגדול. חבר חביב, אני רוצה לאמץ אותך כאומן חייתי. אני מרגישה שיש לך את מה שצריך כדי להיות כוכב ממש גדול. ויווני, ווני! בבקשה, תניח את הגביע. היי, תחזור הנה מיד! אני רואה אותך! תחזיר את זה, פרחח שכמוך! אני חייבת להחזיר את זה לפני שהמיגום יגלה שזה נעלם! או, יש רק דבר אחד לעשות! תעלול מדליק! שלום לך, גברת אמדינגר, מה שלומך? אני בסדר גמור, ריידר, אבל אני נתקעתי על ענף מאוד רצים בניסיון להצים את הגביע של המיגומי! אוי, לא, אנחנו בדרך. אין ענף לא יציב מדי, אין גור קטן מדי. יחידת החילוץ, אל המגדל. ריידר זקוק לנו. מרשל! תראו! סליחה, גורים. זאת לא הייתה הנקודה. יחידת החילוץ מוכנה לפעולה, ריידר אדוני. תודה שמיהרתם, גורים. גברת המדינגר נתקעה על ענף לא יציב של עץ בזמן שניסתה להחזיר את הגביע של ראש העיר המדינגר. לא ידעתי שראש העיר המדינגר זכה בגביע. גם אני לא ידעתי, אבל כרגע אנחנו צריכים לוודא שאמא שלו תחזור לקרקע בביטחה. אז למשימה הזאת אני צריך את מרשה. תשתמש בסולם שלך כדי להגיע לגברת המדינגר. החילוץ בוער בי. ואת צ'ייס. תשתמש ברשת שלך במקרה שהיא תחליק. צ'ייס מוכן לפעולה. מעולה. יחידת החילוץ, קדימה נזוז. הם הלכו לכיוון הזה, כן. תודה רבה. מה זה היה? סליחה, מעולם לא למדתי איך לנווט יען. חדשות טובות, ריידר. אני רואה את אוסקר ומר פורטר רצים ברחוב הראשי. תישארי איתם, סקאי. נשיג אותם ברגע שנמצא את אוליביה. וואו, אף פעם לא ראיתי סיר שרץ מהר כל כך, או שרץ בכלל. זאת אוליביה! מרשל, תעקוב אחרי הציפור! אוליביה מסכנה, איך אנחנו נוריד את הסיר מהראש שלה? תשאל אם היא תיתן לך להוריד אותו עם תותח המים שלך. רעיון טוב! סקוואק, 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 טיק טיק סקוואק, סקוואק! תותח מים!
בסדר, בשלוש אני אשתמש במים כדי להוריד את הדלי הזה מהראש שלך. סקוואק, סקוואק, סקוואק! היא אמרה תודה. ריידר לסקאי, איפה אוסקר עכשיו? ריידר! ממשיך להסתובב! אוסקר לא מפסיק לרוץ! סלחו לנו! זה בגלל שהוא פוחד. תורידי את מר פורטר מהגב שלו. כל עוד לא יהיה שום דבר בדרך. בבקשה, תמרי, אנחנו בדרך למזון. בלי כרטיסים! תחזיק מעמד, מר פורטר. אני אפגוש אותך בדלת האחורית. תראי, תרנגולתא, כתוב שציפורים אולי התפתחו מדינוזאורים. דמייני לך. ציפור גדולה כל כך? סקאי, תוזי מקדימה. זה נשמע כאילו הם הסתובבו עכשיו. יש לי גוזלים, יש לי גוזלים. חכו לי! לא! אני אצליח הפעם. ריתמה! וואו! ג'וליה וג'וליוס יגיעו אלינו לשחק. מה אתם חושבים שהם אוהבים לשחק? כדורגל? כדורסל? טניס? כולם אוהבים לשחק פינג פונג. היי גורים, אני כבר רוצה לשחק. שוב תודה שאתה משגיח על האחיין והאחיינית שלי, ריידר. יש לי יום עמוס במיוחד היום. זו לא בעיה, ראשת עיר טובה. לראשי עיר יש הרבה משימות. או, כן. היום אני חונכת את השערים החדשים במגרש הספורט שלנו. ואז אני הולכת לקפה של מר פורטר להצטלם. הוא קרא לה כריך בתפריט על שם דודה שלי. זה כבוד, כמובן. ואז אני הולכת לחנוך את העוגן החדש לסירה של קפטן טורבוט. ואל תשכחי, את פוגשת גם את על העיקר ויומי היום. אני מקבלת הצצה ראשונה רשמית לקרון המצעד שהם הכינו. זה בשביל פסטיבל עליה כותרת. גם אני יכולה לעבוד, דודה. אני רוצה ללמוד איך עושים דברים של ראש עיר כמוך. או, כמה מתוק. ג'וליוס, גם אתה רוצה לבוא איתנו? לא, תודה. אני המנהיג של הלהקה. רס. בואי נלך, ראשת עיר קטנה. יש לנו עניינים רשמיים לטפל בהם. תרנגוליתא ואני מאחלות לך יום פלאות במפרץ הרפתקאות. וגם גולי הקטנטונת. הלוואי והשערים החדשים האלה יביאו ריגוש של ניצחון לעירנו היפה. זה כריך טובה המיוחד. נקניק וראשת עיר רוטב. כראשת העיר של מפרץ ההרפתקאות, אני חונכת רשמית את העוגן הזה. הלוואי שישמור על הפלאונדר שלמה ובטוחה. אני שמחה שבאת לראות את הפרויקט המיוחד שלנו, ראשת העיר. והבאתי איתי ראשת עיר קטנה מיוחדת. איזו עבודה מצוינת, זה נראה מקסים, בראבו. מה זה בעצם? כדי לחגוג את פסטיבל עלי הכותרת, הכנו קרון למצעד שכולם יוכלו לקשט בעלי כותרת מכל רחבי העיר. כן, פשוט מדביקים אותם. בואי נסי, ראשת עיר קטנה. גדול, זאת אומרת, עבודה מצוינת. ראשת העיר הזו מאוד מתרשמת. וזה לא החלק הכי טוב. ביום חגיגות הפסטיבל, אני אסיע את הקרון בכל רחבי העיר כדי שכולם יוכלו לראות אותו. ואת ותרנגולית תטיסו עליו כל הדרך. תוכלי לנופף לקהל כאילו זה מצעד של קרון אחד. ראשת העיר הזו מגשימה חלום. וראשת העיר הקטנה גם. בואי נתאמן בנפנופים, תרנגוליתה. תמשיכי להחזיק חזק, אנחנו נוריד אותך למטה עכשיו. זה מאוד נחמד מצלכם להגיע. אבל קודם תוכלו לתפוס את הגביה הזה, הוא נופל. אני על זה. רשת. ובכן,
זו הייתה הצלה גדולה. תודה, באנו בשביל לעזור. בסדר, מרשל, בוא נעזור לגברת המדינגר לרדת. כן. סולם. גברת המדינגר, תהי זהירה מאוד ועשי צעד אחד בכל פעם. היי כולם, להתרחק. אתם כאלה גורים מתוקים, כי אם הלוואי שיכולתי לתת לכם ליטוף ארוך בבטן, אבל אני צריכה להחזיר את הגביע הזה לפני שהמיגומי יחזור הביתה. נראה שאת לא היחידה שרוצה את הגביע הזה. לאן הגורי דובי הזה חושב שהוא הולך עם הגביע שלו? אולי חזרה למערה שלו ולאימא דובה? מצטער, גברת המדינגר, אני חושב שהגביע הזה אבוד. זה מסוכן להתעסק עם דובים. אני לא מתכוונת להתעסק איתו. אני רק הולכת להחזיר את משהו שלנו. גורים, חייבים לעצור את גברת המדינגר לפני שהיא תיפגע. לשגר חטיפי גורים שיסיחו את דעת הדוב? רעיון טוב, צ'ייס. השביל הזה מוביל עם נקודת התצפית. אם תמהר, תוכל להשיג אותם. על זה, ריידר! וואו! גברת המדינגר די מהירה. וואף! משגר! נעשה את אלה. הם הרבה יותר טעימים מהגביע. קשה מדי בשביל לזכות בזה! תפסתי! גברת המדינגר, שחררי את הגביע! הנשר הזה יכול לגרום צרות גדולות! ריידר, ניסחתי דעת הדוב, אבל עכשיו יש בעיה חדשה! אני רואה את הבעיה, צ'ייס. נראה שנצטרך קצת עזרה אווירית. סקאי, תפגשי אותנו בפסגת הערפל, ומהר! קיבלתי, ריידר! הגורה הזו מוכרחה לעוף! עבודה טובה, גורים. מר פורטר והיהנים שלמים ובריאים! כדאי שנחזור בחזרה לקפה. אלכס נמצא שם עם הגוזלים שלכם. אני לא כל כך בטוח בזה. תראו. הגוזלים שלכם אמורים להיות שם למטה. היי, זה הצטפן שלי. וואו, וואו, וואו. כולם כאן בסדר? אלכס? איזה מזל. אתה בסדר. נוציא אותך משם ברגע שנוכל. רק אל תזוז. אל תדאג, ריידר. אנחנו לא הולכים לשום מקום. נכון, גוזלים? היי, תחזרו! אלכס! אוי, לא. לאן הם הולכים עכשיו? אנחנו נגלה. סקאי, אני צריך שתעקבי אחרי אלכס והציפורים. אני בדרך. כנפיים! תביא את הדחפור שלך ואת מיטת הגורים במהירות האפשרית. זה בדיוק מה שאני אעשה. רבל מגיע לאלרגיה. העזרה כבר בדרך. אוי, יופי! כי עכשיו ההזלה נוסעת אפילו יותר מהר. הנה זה בא, ריידר! תפסתי! היי, לא לקפוץ על המיטה שלי. הם בסדר. תפיסה מעולה, רבל. אין כמו לראות איחוד משפחתי. שמירה על יענים נהיית הרבה יותר קלה כשלא צריך לשבת על היען, אה? תודה על כל העזרה שלך היום, ריידר. לא דבר, מר פורטר. בכל פעם שתיתקע על יען במנוסה, ליחידת החילוץ, קרא. חטיפי גורים טריים לכולם! תודה רבה! סקוואק סקוואק! ככה אומרים ביענית, תודה. ולא דבר. צ'ישטה! עזוב את הגביע הזה בשקט. אתה זכית בראש עיר השנה? כן, לא חשבתי כך. אז קישת ציפורי פורי. מה חשוב כל כך בגביע הזה? אני חושב שזה מה שיש בתוך הגביע. רואים איך הנשר מריח אותו? ראיתי גם את הדוב עושה את זה. עבודת בילוש מעולה, צ'ייס.
אני רואה את גברת המדינגר ואת הנשר. מעולה, סקאי. רק אל תתקרבי יותר מדי. הנשר הזה מאוד מגונן על השטח שלו. הוא ממש רוצה את הגביע הזה. כן, אתה ממש צודק, ריידר. עכשיו הוא רודף אחריי. רף, סולם. או, תודה שהצלת אותי שוב עם הסולם שלך, מרשל. שחקן הכדורת שהכי השתפר? אז זה לא באמת הגביע של ראש העיר המדינגר? ובגלל זה כל החיות האלה רצו אותו. היו חטיפי חתולים בתוכו. מצטער, גברת המדינגר. אני מקווה שאת לא מאוכזבת יותר מדי. מאוכזבת? בטח, המיגומי שלי יודע שאסור לשקר, אבל תראה כמה הגביע הזה היה חשוב לו. הוא לא צריך שום גביע כדי שאני אתגאה בו. שלום. מה כל זה? יחידת החילוץ רק בא לאכול קינוח. או, אז גם הם יכולים לראות את ההפתעה שלי. תראי מה הכנתי. זכיתי. ראש עיר השנה של עמק הערפל? או, המיגומי, זה נפלא פשוט. תראי לי את זה. זה לגמרי לא מקובל עליי. יש שערה לא במקום, בשפם שלי. תודה רבה שהגעתם לעזרה. על עוד דבר, ובפעם הבאה שגבי היקר תאבדי, ליחידת החילוץ פשוט קראי. זה יהיה כל כך מרגש. תצוגת האופנה הראשונה במפרץ ההרפתקאות. זה יהיה מעולה. היי, זומה וצ'ייס, תוכלו לעזור להרכיב את מסלול ההליכה? אין בעיה, ריידר. מוכן זומה? ו... לדחות! תורי! מברג שלוף! איך מתקדמת עמדת הדי-ג'יי ראבל? די-ג'יי ראבל יעיף אתכם גבוה! והדוגמנים שלי, איפה אתם? אנחנו ממש כאן, ראשת העיר טובה! אנחנו אוהבים את בגדי הגורים של קייטי. והבגדים האלה אוהבים אתכם, אתם נראים מהמם. אבל אני עדיין צריכה דוגמת שילבש את החולצה של יומי. אל תדאגי, או תמצאי מישהו. אולי. אוקיי. אבל מי שילבש אותה צריך להיות מתאים בדיוק. שלום, דוגמן מפורסם כאן. אולי. כשהייתי צעיר יותר, מימנתי לעצמי את לימודי רשות העיר במשרה חלקית כדוגמן מסלול. סליחה, עבר! הייתי גם דוגמן ידיים, ואני עדיין מורח קרם פעמיים ביום כדי לשמור עליהן רכות כמו תינוק. על העיקר, מושלם! הוא יראה נהדר בחולצה נפוחה. על העיקר? כן, הוא עומד להיות הדוגמן הראשי שלנו. אתה צריך גם לבוא. בחיים לא. אהו, הוא חתך נייר. היא בחרה בעל החוואי במקומי. אני הייתי דוגמן אמיתי. ואני זה שהכניס את החולצה הנפוחה לאופנה. מה החתולים מבינים באופנה בכלל? אני יודע, אני אעצב תלבושת מהממת ואראה לראשת העיר טובה שאני דוגמן האופנה הכי טוב שיש. בסדר, יש לי כאן ערכת תפירה. טוב, איפה הבד הטוב שלי? תסתכלו, רוקי ואני מצאנו את המכונה הישנה הזאת באי הגרוטות. זה ג'וקבוקס. מה זה ג'וקבוקס? היא מוציאה חטיפי גורים? היא מוציאה צעצועים? אפילו יותר טוב. היא מוציאה מוזיקה! רואים את התקליטים האלה? קוראים לזה 45. זה כמו התקליטים שאני שומע לפעמים בעמדת הדי-ג'י שלי, רק קטנים יותר. זהו, זה מוכן. רוקי ואני תיקנו אותה וחיברנו לגלגלים. עכשיו היא מוכנה למוזיקה וריקודים. משלוח מזון לגורים! מרפורטש! יש! אני לא מאמין. זאת ג'וקבוקס אמיתית? אני זוכר שכל המסעדות הישנות השתמשו בהן. אפשר לנסות לרגע?
לקחת את הג'וקבוקס הזו לקפה שלך, מר פורטר. באמת? תודה, רוקי. הלקוחות שלי יאהבו לשמוע סוגים שונים של מוזיקה. אני מקווה שהם אוהבים את השיר הזה. זה התקליט היחיד שיש בה. אולי שאר האנשים בעיר יכולים למלא את הג'וקבוקס בתקליטים שלהם, רבל? התקליטים האוויים האלה הם האהובים עליי ועל הוריקן הריגן. הם חשובים לנו מאוד. תודה, גברת מרג'ורי. אנחנו נטפל בהם יפה. תקליטי הבלוגרס האלה שלי ירקידו את כל הרגליים, ירימו את הידיים וקשקשו את כל הזנבות שפה. אלה תקליטי הג'אז וינטג' שלי שתרנגוליטה ואני אהבנו לרקוד איתם מאוד. תרנגוליטה זוכרת שאהבנו לרקוד? תזכרו להיות עדינים איתם. תקליטים ישנים נשברים בקלות. תודה רבה לכולם. אנחנו נטפל בהם בעדינות רבה. רוקי, בוא נכניס אותם לתוך הג'וקבוקס. אהה, תרנגוליטה. הם קוראים לזה מוזיקה? חכו עד שכולם ישמעו את השיר היפה הזה. מה, השיר כבר נגמר? מיינארד ואני בדיוק התחממנו. אני אנגן עוד תקליט. וואו, חתולים, זהירות. זה במקרה השיר שאני הכי אוהב בעולם. מיהו, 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 מיהו. זאת לא מוזיקה? זה רעש. זה רעש נוראי כמו ציפורניים סורטות על לוח. מיהו, מיהו, חתולים. היי, לא הספקתי לסיים את הבית. ועם כל הרעש הזה, הלקוחות שלי לא הספיקו לסיים את הארוחה שלהם. כל אחד נהיה מבקר מוזיקה. למי אכפת מה הטיפשונים האלה אומרים? אני רוצה לשמוע את השיר שלי! מאיפה באים הפירות האלה? דוכן הפירות שלי! אנחנו נעזור לך, מר פורטר! קדימה, חתולים, בואו ניקח את המוזיקה שלי לסיבוב! בסדר, ראש העיר המדינגר, אתה באמת חושב שזה רעיון טוב להמשיך לנפנף בזרועות שלך? אני פשוט לא רוצה ליפול אם במקרה מה שבאת האוויר של החוצה שלי תכבה. או, גרבי, אתה יכול לדאוג טיפה. על העיקר, ראש העיר המדינגר, אנחנו שמחים שמצאנו אתכם. לא שמחים כמונו. סקאי, הגיע הזמן להשתמש ברתמה. בסדר. אני רק אתפוס את זה, ו... קישטה, ציפורים, קישטה! בסדר, בואו ננסה עוד פעם. תעזבו אותנו בשקט. אני חושב שהשכפים חושבים שהמפינגר המנהיג שלהם. למה הם חושבים את זה? בגלל שאתה מנפנף בזרועות שלך ולובש חולצה נפוחה? אני עדיין לא מבין את זה. רגע. עכשיו אני מבין את זה. בסדר, פעם שלישית ואחרונה. יש, הם מתרחקים מכאן. כן, אבל למה? בגלל שהמטוס הזה מתקרב אליכם. המפה הזאת נראית משום מה מבלבלת. שלום לך, ריידר. איך אני יכול לעזור לך? מר דבר, אתה עומד להתנגש בתצוגת אופנה מעופפת. תודה, ריידר. טוב, כדאי שעשה סיבוב קטן. צ'ייס, תפוס את החבילות הנופלות האלה. אני אוהב לתפוס דברים. רשת! עבודה טובה, צ'ייס. השמיים פנויים. זו ההזדמנות שלי. על העיקר, תפוס את הרתמה שלי. תפסתי. תחזיק חזק! ראש העיר המדינגר, אני כבר חוזרת לקחת אותך! היי, לא! קחי אותי קודם! וואו!
מתחיל להחליק. או, זה בטח בגלל כל הקרם ידיים. הצילו! תחזיק מעמד, ראש העיר המדינגר, אני קורא לעוד עזרה. רוקי ורבל, אני צריך אתכם בגשר. ירוק אומר זוז, רבל מגיע להרגיע. רק להסתכל על ראש העיר המדינגר עושה לי סחרחורת. אני יודע. בגלל זה אני צריך שתכבד משאבת האוויר של הגב שלו. סקאי, את יכולה להרים את רוקי למעלה? קיבלתי. בסדר, ראש העיר המדינגר, אני עומד לכבות את משאבת האוויר שלך. זרוע. עכשיו. הצלחת, רוקי? ניצלתי. למה הידיים שלי רכות כמו של תינוק? רבל, עכשיו! אין בעיה, ריידר. הצילו! תפסתי! תפיסה טובה, רבל. ונשאר לנו מספיק זמן להציל את תצוגת האופנה של ראשת העיר. טוב, חברים, נכון שהמשקפיים האלה צועקים אוללה? ראשת העיר טובה. ריידר, איזה מזל. תודה לכם, יחידת החילוץ. לא דבר. בכל פעם שלעזרה תזדקקי, ליחידת החילוץ קירי. אני מצטערת, ראש העיר המדינגר. לא היה לי מושג שהיית פעם דוגמן. ההתנצלות מתקבלת. אולי אוכל לפצות אותך במשהו? תראו את צוות החתולים המהמם. סקוזי מואה, דוגמן על הולך על המסלול. זוזו, זוזו. כלב רעב, טלפון נייד, ביגפוט מול מכונית. ראש העיר המדינגר, שכחת להוריד את משאבת האוויר? לא! מכנסיים נפוחים יצאו מהאופנה לפני שנים רבות. ניק ג'וניור.